It's in the back, it's in the bus. Amir. Amir. לא נורא, תגיד לי לא נורא, אני נסתרת לרחוב, וזה מאוד נורא. מה קרה? זה זהה פשוט. ריח נוראי. אבל רגע, תגיד לי לא, אל תעשה את זה. יש עד איך החלונות. אתה תקריא מהשאית. מה שייך? אתה רוצה להיכנס? לא... היה בני עשיתי, הוא עשה בני... יש לך כובע לבד? לא, והוא גם לא אוהב פה, אני לא יודעת, אולי הוא עשה... לא, בגלל כולה אתה חושבת... לא, אני... שים אותה לבטן שלך, היה הכל. כמו שהיא פריצה. שלה כמה רוצים. זהו, שם הייתי אמרת. איפה עשית לסחור ורצב? הוא שותה עם מסעיות פול טרייל. מה הוא אומר? תן לי את המצלמה. תשאי גם את המשקפיים, שימו לי בתיק. רגע, אבל האחורית... שתוך הבגש. אולי באמת לפרק סלגלה זה. כמה גברים שוכבים את זה, מה זה שוכבים? זה גלגלים, לא? מה שנכון, נכון, יוצאים כאן הרבה פחות. תמיד אמרה שבחוץ מוצאים הרבה פחות. מוצאים פחות. נראה בסדר, אחי. יש לנו שופעת חול, כאילו אנחנו רואים צבי רמות. זה חלום. כל החוסף בא להישאר ככה. כבר התחלתי לתכנן את חלוקת השינה פה בלילה. אנחנו חילשנו כבר שהייתם בחוץ. חכה, עוד לא בטוח שלא נזדקק לזה. יש לנו בעיה אחת פה, עם השתיים של האורחות. מה עם המדריך? עם המדריך הבעיה, מה קרה? אה, הוא רוצה איתן? כן. סליחה, הם בבגש, כך שאין בעיה פה. אני רוצה את לפנינו מסרב להיות מאחורינו, מה יהיה? אנחנו עוד מעט ממש קובעים מפנייה חדה מזרחה. אנחנו נחצה שוב פעם את הנהר, את נהר הקרפה. יש לנו עוד גשר? יש לנו עוד בערך לדעתי עוד שנייה. 40 קילומטר. לא פחות. 38. 30 קילומטר.